执念。כרך א' יצא בחיי הרב ז"ל, כרך ב' ג' לא, אבל הוא כבר הבין את השיטה, הוא לא צריך. כרך ד' אחרי מותו של הנסיך. טוב, אבל זה היה מוכן כשהיה המלחמה, לא זוכר, הוא ברח וזה, עיר עתיקה, עניינים, דברים. אז הוא לקח את הכתבים של הרב ז"ל ואת הכתבים שלו הוא השאיר, הוא לא יכול לסחוב את הכל. אורות הקודש ב', אבל בסוף האויב לא לקח. אורות הקודש ב', עמוד רשפה שורה ג', נכון? מה? מה? הרב אמר שהוא יחזור, אני מתשוקת אהבת ה... טוב, רש פי דלת למטה. ואם תשוקת, מתשוקת אהבת אדנים וחשקת נועם, אדנים רוחניים, לא אדנים עוגות, אדנים רוחניים עליונים, וחשקת נועם, נועם עליון, ונועם השם עלינו, ומעשה השם כונן עלינו, ומעשה השם כוננהו. יחשוב כל חושב את הנועם למקור ההוויה, לתוכן היש. זאת השאלה שמעניינת אותנו עכשיו. מה זה היש? מה זה הישות האמיתית? מה זה הקיים? מה זה באמת החיים? מה זה? בשביל מה נמצאים? וכן הלאה. מה זה חיים? מה זה מציאות? מה שווה מה שהוא בעולם? מה ששווה זה היש. מה זה היש? היש זה הקודש. ולא הנועם. זה נקרא נועם, זה נקרא חירות. אז מה? אתה לא בעד חירות? אני בעד חירות. אבל חירות שנובעת מהקודש. אם לא, זה לא חירות. אם לא, זה לא נועם. אם לא, זה לא אידיאלים. כל האידיאלים הם אידיאלים בגלל שיונקים מהקודש או מהתורה. אפשר לקרוא לזה התורה. בהתחלה הוא קורא לזה החוכמה. החוכמה זה התורה. לא התורה שאנחנו מבינים, אלא התורה של הקדוש ברוך הוא. התורה זה מהות היש, נשמת היש. הסתכל בתורה, הוא ברא את האדם. ומהתורה יש הנועם, יש הרבה אידיאלים, אבל האידיאלים הם באים מריבונו של עולם. הם באים מהתורה, והתורה באה מריבונו של עולם. הקדמת המהר"ל לספר תפארת ישראל. אדם לומד תורה לא מתוך ריבונו של עולם, אז זה לא תורה. חסרה לתורה הנשמה. ואדם יש לו אידיאלים, נועם, חירות. הוא חירותי מן היצר, מן השפלות, מן השטות, ממה זה. הוא נשמה עליונה חירותית. אבל אם זה לא יונק מהחוכמה או מהיש או מהקודש, אז שוב חסרה נשמה. וכן הלאה, גם מתחת הבינה
יש, ראינו למעלה. היי אלמה אילאה, שורה 6, שורה 5. אף על גב דלב יהודינה, דינין מתארין. מיני דינים מתעוררים מאותו עולם. דינים, מותר, אסור, כן, לא, טק, טק. אבל גם הדינים, אם הם לא יונקים מן הנועם, אז גם הם אין להם נשמה. ככה בנויה כל ההוויה, כמו, לא כתוב, קליפות בצל, לא קוראים לזה, אחד בתוך השני, בתוך השני, בתוך השני. נשמה, נשמת הנשמה, נשמת נשמת הנשמה. אחרת, העיקר חסר. מהמציאות. אז העולם שלנו, אם הוא כל כך מדבר על זה, זה סימן שזה בעיה בימינו, שאנשים אידיאליסטים, אוהבים אידיאלים, מוסרים את הנפש על אידיאלים, מתרוממים בגלל אידיאלים, אבל אם באידיאלים חסר הקודש, אז הם מתרוקנים. ומה עם האידיאל הציוני וזה? האידיאל הציוני הוא נקרא באגרות רקק הלאומיות היבשה, כי אין לו הקודש. אז מה יהיה? אבל הציונים הם דבקים בשם. לא להרבה בין הציונות והציונים. הציונים הם יותר מהציונות. הם מדברים ציונות, אבל בפנים יש הרבה יותר. רק הם לא יודעים. זה בספר אורות. אבל הוא יצויר, אומר הרב קוק, שהיית בונה דבר כזה, ציונות, בלי קודש, נגיד, זה לא יכול להיות. זה בספר אורות, כמה פעמים. הכל היה מתמוטט. אם היית יכול, אבל זה לא ככה. מוח השם, זה לא ככה. החרדים אומרים זה ככה. אז זה ייפול. המדינה תיפול. תודה על האיחול, בינתיים עברו 70 שנה, והיא לא נפלה. גם שמנו לב שהצטרפתם לכנסת, ויש לכם שרים, וזה, אז כנראה, אתם כבר לא אומרים את זה. היא לא נפלת. איך זה יכול להיות? כי במסתרים היא יונקת מן הקודש. אבל זה סוגיה כבר אחרת. אבל אם זה לא יונק מן הקודש, אז מה זה? אבל זה חירות. זה אני מודה, זה חירות. אדם אידיאליסט, פיוגוי, חירות. נועם, אני מודה, זה נועם. זה נועם עליון, זה חיים ששווים, אפשר לקרוא לזה עושר. חיים מאושרים. באמת מאושרים. לא מאושרים בגלל שהוא אוכל ושותה. מאושרים, מיליונים, זה נכון, זה עדנים, ודאי, זה עדן, מודה, מודה. אבל העיקר חסר מהספר, זה המשל. אחד, גויים, השיג את רוג, מחר ברוסיה, במחירה פומבית, 100 רובל, 500 רובל, 1,000 רובל, 2,000 רובל, 3,000, התגאה. לקח את העוקץ, עשה קריק, אמר אפילו זה אני לא מוכר לכם ב-3,000 רובל. אמרו לו, אתה יכול ללכת. כי העוקץ שמחבר לעץ, בלי חיבור לעץ, היתרוג לא שווה. אותה דבר, כל האידיאלים, בלי חיבור אל הקודש, הם נופלים, הם לא שווים. זה הנמשל. לכן, זה בנוי. נשמה, נשמה לנשמה, נשמה. כמובן יש יותר גבוה מהקודש. ודאי, באורות התשובה.
יותר גבוה מהחוכמה, הכתר. יש יותר גבוה מהכתר. צחצחות עליונות, יש יותר גבוה. ומתי זה נגמר? זה נגמר, זה אור אין סוף אצל הקדוש ברוך הוא. גם אור אין סוף, יש אין סוף. יש גם יותר יותר, כי גבוה מעל גבוה שומר. כתוב בספר הזוהר, כתר עליון. אף על פי שהוא אור צח ומצוחצח, לעומת אילת אילתה, הוא קם, הוא שחור. הוא לא מאיר. לעומת למטה, הוא מסנבר. לעומת למעלה. אז יש תשוקת אהבת אדנים וחשקת נועם. זה אדם אידיאליסט. אידיאליסט עליון. כמו נדב אביהו. אנשים אידיאליסטים, עליונים, נשגבים, עם תשוקות, עליונות. מתגברת. המתגברת בתוכן הנשמה. מצד תגבורת פרטיות סביונה. מה פירוש פרטיות? הקודש הוא לא פרטי. הקודש הוא כללי. הוא היש. היש. אבל האידיאלים, הנועם, יש כבר תשוקה פרטית. אורות הקודש ג' עמוד ש"ס. קל לזכור, שעס לימוד. כשהולכים אחרי הרגשה עליונה של הופעת רוח הקודש, של כל חוכמה והופעה בעולם, ולא התקשרות אל התורה, נדב אביהו, הפרדת יסוד אבא מאימא אילאה. בהמשך ראים פה בעמוד רשפ"א 8-7 שורות לפני הסוף. אבא יסוד ברטה. החוכמה זה אבא. הבינה זה אימא. הקודש זה אבא. הנועם זה אימא. אחר כך הוא אומר, כל ומתייחדים כל אחד בשגתו המיוחדת. אישי, פרטי, תגבור את פרטיות סביונה, ולא נטלו עצה זה מזה, נדב, אביהו, ויותר, מורים הלכה בפני רבם, מתוך הכרה של גדלות פנימית, באמת גדלות פנימית, אין ספק גדלות פנימית, רש"י מביא, הם היו יותר גדולים ממשה ואהרון. אבל יש בזה איזה מין פרטיות. הקודש הוא כללי. הקודש הכללי. הקודש הכללי. הכל כתוב הקודש הכללי. עכשיו מודרני, פרטי. אני מרגיש, זה האידאל שלי, זה המטרה שלי. הרלטיביזם המוסרי. אני. זה אשתי, בחורה שלי, שאני מתחתן איתה. נגיד, אחד מתחתן, מהישיבה. סתם דביאו, ישיבה אחרת. אז מתחתן עם אשתי, שלי, פרטי. זה לא ככה. אז תראה מה כתוב בשבע ברכות. הניסויים שלך הם סניף מדבר גדול, כללי, מקיף עולמים. מתי שאני מתחתן עם אישה אחת, לא מתחתן עם כלליות כל האנשים של כלל ישראל. אבל זה שייך למהלך כללי. כן, לתוכן היש. זה לא תוכן היש.
היש יותר גבוה. מה זה היש? מה זה היש? זה פילוסופיה כבדה. מה פירוש בכלל המילה יש? יש, יש, כן. הגדרה מבריקה. אמר הפילוסוף קאנט, אנחנו לא יכולים לדעת מה זה היש. הדבר כשלעצמו, das Ding an sich, das Ding, דבר an כשלזיש עצמו. אנחנו לא, אנחנו רק רואים את הגילויים הסובייקטיביים לנו. הפנומן, פנומן תופעה, אבל הנומן, הדבר של עצמו, אנחנו לא יכולים להכיר. זוכרים, זה מוזכר באגרות. איגרת לרב אלכסנדר. לא לקאנט נשוב, אלא למי? למשה רבינו, לרבי שמעון בר יוחאי, וכולו וכולו. כי היה אנשים קאנטיאנים, פוסט קאנטיאנים, נאו קאנטיאנים, שעוברים. כן, אבל פה עמוד ממזיין למטה, אפילו השיבה אל קאנט אינה חובקת אפילו חלק יותר קטן מאוזם של ישראל. אמת הדבר שמאז מעולם ידענו ולא הצרכנו לקאנט שיגלה לנו רז זה, שכל ההכרות האנושיות הינן סובייקטיביות ייחוסיות. סובייקטיבי ייחוסי, מילים נרפות. וזאת היא המלכות בבחינת כלי, דלית לה מגרמה כלום, והיא בית כנסת או ירח המקבלת מאורות, וכל מעשינו, רגשותינו, תפילותינו, הגיוניינו, הכל תלוי בזאת. בזאת אני בוטח. מידת המלכות ממך, זאת. וכל. אחר כך הוא אומר, ודי הזו היא גאונם של ישראל, היא לעד, אף על פי שסוף כל סוף, גם זה אינו מתגלה כי אם בשכינה מה בכך. אני ועין מצטרפים על ידי אותיותיהם. טוב, מסובך. אז מה זה הדבר כשלעצמו? זה זה. זה הקודש. זה הדבר כשלעצמו. Das Ding an sich. אבל מה זה הקודש? זה הקודש. מילה בגרמה. שלמותה דקולה. סטרטמירה, סטרטמירה ויקרי קודש, ומטעמה נתפשט פשיטו לטעתה ויקרי קדושה. נו, אז זה מה שכאן תמר, ודאי. אבל בוודאי שאנחנו לא מכירים את הקודש, אנחנו מכירים את הקדושה, אבל אנחנו אומרים שיש קודש, ואנחנו מאמינים שהקדושה יונקת מן הקודש. אנחנו אומרים שהקודש הוא מקור היש. אבל מי שאנחנו לא מבינים, הטוב, מה זה הקודש? קצת. אז איפה הקצת הזה? הקצת הזה זה פה 50 עמודים. נבין מה זה הקודש. קצת אפשר. אז אליו ישים כל מגמתו. אל מי? אל מה? אליו. אל הנועם. בתואר הנצח, זה הנצחי, אותו דבר. יש, נצח, קבוע, ומגמת דורי דורות. אם כי חשק נפלא, זה קדוש, זה, לא, זה קדוש, זה נועם, זה עליון. בפליות צדקת עולמים,
הצדק שבעולמים, האידיאלים שבעולמים, ישים שם את משטרו, הרי יסודי החיים הולכים ומתמוטטים. הכל יתמוטט. ציונות בלי קודש, מתמוטט. סוציאליזם, מתמוטט. כל אידיאל שלא יונק מהקודש הוא מתמוטט. אז לך הוא חי בהתחלה, כי הוא בא מן הקודש, ניתקת את הפרח מן העציץ, אז הוא חי יפה בעציץ, באגרטל. אחר כך הוא נופל, כי חסר לו הקודש. מה שאמרתי על הציונות, הקימו גוש אמונים. החילונים, מה, איך אוכלים את זה? אז בהתחלה הקמנו, אנחנו לא אני, החבר, גוש אמונים חילוני. קרון הזה כנס אין ורד. לא יודע, זה קיבוץ חילוני אין ורד. שם עשו כנס והקימו גוש אמונים חילוני. אז שמעתי אחד, אמר, ארץ ישראל! אבל ארץ ישראל זה קודש! הוא מבין מה שהוא מדבר. שאל אותו, ומה זה קודש? הוא לא יודע. אבל הנשמה שלו יודע. אז זה בסדר. בסוף זה לא הלך, הכל היה גוש אמונים. אם כן, יסודי החיים הולכים להתמוטטים מפני עזיבת האור המרומם אשר לחוסנת הקודש שממעל לכל חירות וכל נועם. גם שר לדעת עוד משהו. החירות, מצוות. זה חירות או לא חירות? בינינו זה לא חירות. אסור. אל תאכל, כן תאכל, קום לתפילה, לך ועשה, אסור, אל תיגע בבת הזאת, כן וזה כבר. פחס, וואו, יאללה, מה זה מלא, מלא. אי אפשר לעשות מה שרוצים? זה סיפור לחתן. התארס החתן והכלה, אז החתן רצה לאחוז את היד של הכלה. אמרה הכלה לא, אבל אנחנו מאורסים, לא. אמרה לו, מה יותר טעים, אני או עוגה? ודאי את. ולפני שאתה אוכל עוגה, מה אתה עושה? ברכה. אז בשבילי שבע ברכות. זה לא על החתן הזה, החתן הזה, בסדר. אם כן, מלא מלא מלא. הגבלות, אתה נחנק. נכון, אם אתה יונק מן הנועם והחירות והדנים, אתה לא יכול. אבל החוכמה, הקודש, הוא כן מפרנס כל המצוות. המצוות לא יכולות ישירות להתפרנס. אבל החוכמה, התורה, כן. מותר, אסור, כן, לא, כן, לא. אידיאלים. הוא אידיאליסט. איך אומרים? בכללי, בעיקרון. המצוות זה אחר כך. השם בחוכמה יסד ארץ. אם אין לך ארץ, זה מתמוטט. אבל החוכמה היא יותר גבוהה, בגלל שהיא יותר גבוהה היא יורדת עד הפרטים. זה מותר, זה אסור, כן, לא, כן, לא. האידיאלים, הם לא יכולים. אני אידיאליסט, באים לדין תורה. הוא קלקל לי וזה, ואהבת לך כמוך. כן, אבל כמה לשלם? אדם מצלם אלוקים, אבל לא דבר לשלם. אי אפשר. גם מצד זה זה מתמוטט. בגלל שהשורש הוא למעלה, הוא חודר יותר למטה. מפני עזיבת האור, והוא בירידה אחר ירידה, בשטפי הדורות.
למה שיתפי הדורות? כי בהתחלה הנועם יונק מן הקודש, ספירת הבינה יונקת מספירת החוכמה, האימא יונקת מן האבא. אבל בהתחלה יש ניתוק, אבל זה עדיין מחזיק. אנשים התנתקו מהתורה, שמרו אידיאלים של תורה, יהודים גויים, אבל זה מנותק. אז עם הזמן, עם הזמן, עם הזמן גם זה נופל. יוכלו התוכנים להיזרות. מה זה להיזרות? להיות זרים או להתפזר לכל עבר, עד כדי מאפליות המחשקים, נורא ביום. אז אולי אפשר להתחתן עם איש איש, איש עם איש, אולי אולי כל מיני, הכל מתפרק. אשר לכל רשע וכסל, אשר למוקדי שאול, יסוד הבליעה וההדרים בכל גוויהם. זה נרקם. אין השורש העליון. כמובן, עוד פעם, גם הקודש הוא יונק ממה שמעל הקודש. ומעל, מעל, מעל, מעל. כי גבוה מעל, גבוה שומר וגבוהים עליהם. עד אין סוף. אבל פה אנחנו מדברים על הקודש. הקודש, מעל הקודש זה כבר, לא רק שאנחנו לא מבינים. אנחנו לא מבינים מה אנחנו לא מבינים. הקודש ראשית התנוצצות. אנחנו יודעים שיש קודש. מהו? קשה לנו להסביר. אבל מעל הקודש זה מעל היש. איך קוראים מה שיש מעל היש? חידה? עין. יש מעין. אבל העין הוא יש. הוא יש יותר מן היש. אז למה אתה קורא לו עין? מבחינתנו הוא עין. אבל יש. הוא יותר יש מן היש. זה לא ישירות מן היש אל העין. יש גם באמצע עוד מדרגות. השתלשלו את העולמות. ואותו הצביון המיוחד שמותר בו ישראל, עם ישראל, אצל הגויים יש אידיאלים. מאיפה באים האידיאלים? מהתורה. אבל התנתקו מהתורה. הנוצרים, המוסלמים, לא יודע, ההומניזם, המערבי. אז בסוף, תראה לאן זה מוביל. אבל מה עם ישראל? זה מיוחד. שמותר בו ישראל שוכן בחוכמת אל דעות השם ורום קודשה. דעות הוא אל דעות. דעות. השם בחוכמה יסד ארץ. כונן שמיים בתבונה, ובדעתו תהומות נבקעו. אז יש גם דעת. חונן איתך חוכמה בינה ודעת. אבל קודם יש חוכמת אל דעות ברום קודשה. הקודש הוא רם, מכון עוזה ותפארת הדר מלכותה. לך השם הגדולה, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת ונצח ועוד ככל השם הזה מלכות. זה השתלשלות העולמות. זה לא, לא חייבים להבין כל זה, זה לא משנה. אבל זה מתחיל מהשורש העליון. בלי זה אין כלום. וצי המהר"ל בהקדמת תפארת ישראל לומד תורה בלי ריבונו של עולם. אז מה קורה? חורבן בית ראשון. אבל למדו תורה. תורה בלי השורש. למה זה קרה? זה לא הנושא, אבל זה מה שקרה. קיום תורה
הוא מביא שם את הפסוק החזר אומרים בנדרים את דברי לא קיימתם ובדרכי לא הלכתם משהו כזה איך זה הפסוק? מה יש לך פה? נדרים שולחן ארוך מה ההבדל? היי נוהר לא קיימו אם אני מקיים אידיאלים אני בחור טוב אז הסבר מתורת יש שמותתי לפני ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה מה ההבדל? אומרת הגמרא היינו לא שמעו קולי הלכו בה? לא אני שומע בקול השם אני אוכל כשר, ציצית, תפילין, הכל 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 אבל לא מתוך דבקות בשם אלא למה? כל מיני נימוקים אסור לומר אי אפשילי חזיר אפשילי אל השם ציווה אני לא אוכל חזיר זה מגיל אז אתה לא עובד את השם אתה עובד את העדינות זה מביא מחלות אתה לא עובד את השם אתה עובד את הרפואה זה טוב מאוד יפה מאוד אבל חסר העיקר חסר ריבונו פה אנחנו יותר נמוכים חסרה החוכמה האלוקית התורה שהיא הגילוי הדבר הראשון בעולם שנתגלה שאנחנו תופסים יש יותר גילויים יותר עליונים אבל זה אנחנו לא תופסים זה אנחנו תופסים אותו הצביון זה וצביוני כל העולמים ממנה מזה ממנה מחוכמה ייסו מאשר ברכתם להתאבות להיבנות להתעלות להשתכלל להתרומם ולהתקדש עד יד בניגוד ל ירידה אחר ירידה יוכתוך נזרות עד כדי עם אלפיות המחשקים אשר לכל רשע וכסל מוקדי שאול רוסודי הבליה ודרים וכל גבוניהם זה הניגוד הברכה היא מתוך הקודש. ברוך אתה השם לכל עם אשר קידשנו. על כן, ברום חוסן, אמונת ישראל, אור התואר של סיגוב החוכמה שוכן. אמונת ישראל היא מעל הנועם, מעל החירות, מעל האדנים, אלא אמונה מטפסת יותר גבוה אל הקודש אז כן לפעמים זה נקרא באגרות ראשית ואחרית תלוי מה הראשית ומה האחרית מה זה האחרית? קיום מצוות מה זה הראשית? הקודש זה הסיבה המניע בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ תרגום ירושלמי בחוכמתה זה הראשית אז יש לך אידיאל יפה מאוד אבל מה הראשית? מאיפה זה בא? ומה אחרית? לאן זה מוביל? מאמר של רב ציודה בסוף הספר אור לנתיבתי חלק ב' אפשר ללמוד תורה בשיטה המדעית? כן. בתנאי שאתה זוכר שהתורה היא מן השמיים. בבקשה, מה שאתה רוצה. אבל הראשית, זה מן השמיים. אם זה מן הארץ. נגרום. הכל הלך. הכל מגדל קלפים שמתמוטט. וזה לא עוזר לומר, זה יפה, זה נחמד, זה אידיאלי. זה בונה משפחה, זה בונה אומה, זה לא יודע, זה לא יודע. חסר השורש העליון, שהתורה היא שמימית. מעל האמת העליונה, ממה לכל הנועמים, נועם כזה, נועם כזה, אידאל כזה, ממה לכל אידאלי המגמות, כל המגמות, האידאליסטיות, המקציבות הגבלות, בקצה תחתיתן
מוגבלות. האידאל הזה, זה לא האידאל הזה, וזה לא האידאל הזה ולא הזה. אבל הקודש אין לו הגבלה. הוא כללי. הוא מקיף עולמים. והפלת ההכרה. אם אתה לא מבין, אם אתה מאפיל, זה נתון בחושר, בתואר הקודש, זה בשבילך ערפל קרב, אז גמרנו. לא תקובל לבסס על ידה את המוסר הנרצה. מצוות. אתה לא יכול לבנות על זה מוסר ומצוות. אתה יכול לדבר אידיאלים עדיונים. שזה לא עולה כסף. נתענג בידיאלים. אפילו בשביל העולם יותר ירוד, אפילו אידיאלים פשוטים. מה זה אידיאלים פשוטים? לא תרצר, לא תנאף. הרי רוצחים, הרי נואפים, הרי חומדים, הרי גונבים. למה כל זה לא מחזיק מעמד? כי חסר העיקר שזה מתוך התורה. גם אצל הגויים, גם אצלנו. המוסר אני ארצה אפילו בשביל יותר ירוד. לא דברים עליונים, לא תנאף. שבו שוכן האדם, עולם ירוד. יושב בית חומר, אלא אם כן, כי אם הכל יונק ממקורו העליון, ממכון היש המוחלט, ששם החוכמה שוכנת בטהרת קודשה. יש חוכמה, קודש. בלי זה אי אפשר. ובהיראות כבוד השם לישראל, במקדש, במשכן, נקדש בכבודו. פרשת נדב אביו. ונקדשתי בכבודי. הוא שאמר השם, נקדש בכבודי. אתה בונה בית מקדש, זה דבר עצום, עצוב, נפלא, עליון. לא לשכוח. זה בא מהתורה. בבניין בית המקדש. פרשת תרומה, תצווה, ויקל, כוכודי. כתוב. כאשר ציווה השם, כאשר ציווה השם, כאשר ציווה השם. לא יודע כמה. 30 פעם, אני לא יודע, ספרו. כאשר ציווה השם, כאשר ציווה. אם לא, זה לא שווה. הכל כאשר ציווה השם. לא פעם אחת. כל זה, כל שלב כאשר ציווה השם. מתוך התורה. מי ציווה? משה. מי ציווה למשכן? משה. שהוא התורה. אבל זה אהרון. אהרון עשה סידר. וזה מתחיל ממשה. מודגש הרבה פעמים, משה, כאשר ציווה משה, מפי משה, מפי משה, מפי משה. כלומר, המקדש זה דבר עצום, מופלא, ברור לו. גם הוא צריך להיות מתוך התורה. וביום הראשון שזה קרה, במילואים, קרה אסון וקטסטרופה נוראה דרך השלילה, כדי להסביר. שזה צריך להיות מפי התורה, מתוך הקודש. אש, אש. אפשר לקרוא לזה אש, אפשר לקרוא לזה נועם, שהשם יוציא לה. אז זה אכזרי. זה חייב לדבר. לא זוכר המשל שאתה מגיד מדובנה. על חטא נדב אביו שבא רופא וטעה והרגו אותו
זה בכוונה. שידעו. שאי אפשר סתם להיות רופא. אפשר להיות רציני. משל ארוך ארוך. ששכחתי כמובן. כדרכי בקודש. בקודש. אז, ויראות כבוד השם לישראל. במשכן, נקדש בכבודו. קידוש השם. מה נקדש בכבודו? ההוראה התורית ממכון החוכמה יוצאת היא. שגם בית המקדש הוא זה מתוך התורה. בית המקדש מתוך התורה, תפילה מתוך התורה, מדינה מתוך התורה. הכל מתוך החוכמה, מתוך הקודש. היא והיא מנתחת מהחוכמה את כל קוויה, לפרטיהם ולפרטי פרטיהם. מה זה? שולחן ערוך. סעיף זה, סעיף זה, סעיף זה. והעולמים המוגבלים, המוגלמים, כל זה על פי הקודש העליון. וכל הלילות מצדים אשר יצורי עולמים. כן, תתנהג ככה, אבל לא ככה. על פי מעמק הקודש אשר להחוכמה וקודשה קוננו. ואורייתא מחוכמה נפקת. התורה היא באה מהחוכמה. תורה, חוכמה. והתורה זה פרטי פרטים. זה מותר, זה אסור. ואבא יסוד ברתה. הבת עולם המעשי, הפרקטי, ההלכתי, והשם בחוכמה בקודש יסד ארץ, איך מתנהגים בארץ. על כן דווקא ממקור הקודש אשר לספקלריה המהירה. ספקלר מהירה, משה רבינו, יבמות, מסכת ממתת, עמוד א', התורה, הספקלריה המהירה. נובעים הם כל היחות עולם אשר לישראל, כל ההלכות. הגויים אין להם הלכות, יש להם אידיאלים כלליים. בגלל שהם מגיעים, הם לא מגיעים אל הקודש, אל הישות, אל המהות הפנימית, אלא דרגה ב', אידיאלים. והם הם הליכות עולמים אשר ייתנו ערובתם לכל היש. ערובה לכל היש. ביסוס לכל היש. דירה לכל היש. לכל אשר נשמה באפו ולכל אשר תחיה רוח חיים, לכל יצור נוצר ולכל מעשה מפעל ותוכנית, לבוא למכון הקודש להתאשר באושר הישות המוחלטה שנימו היעדר וכיליון. והיה נשאר בציון ונותר בירושלים, קדוש יאמר לו. מה הקדוש לעולם קיים, אף הם לעולם קיים. המאמר הזה, זה המאמר שתמיד הביא רבינו הרב ציודה, סנהדרין, סדי ב', זוהר חלק ב', קוף חפה לב, אין שלה, מקורות בסוף עמוד תו קוף סדי ח'. קדוש לעולם קיים. כלומר, קדושה זה קיימות. תו קוף סדי ח', יש שם מקורות. הקודש העצמי הוא החוכמה, אחר כך הורייתא מחוכמה נפקא, תבר סדבר, דבר אדר. ופה ממקור הקודש, סנהדרין, סדי ב', פוכים. הקודש זה הקיימות, אותו דבר. היש, הקיימות, התוכן של העולמים. זאת הוראה שיצא שם, אז אבל בצורה שלילית. מה בעוד צורה שלילית?
תראה מה קורה בלי זה. עד כאן היום. איך אומר רב צבי שהוא קורא אורות הקודש? אל תחשבו שאני מבין משהו, אני לא מבין כלום, אני קורא. אם הוא לא מבין כלום, אז אני לא מבין אפילו כלום, פחות מכלום. כלום זה משהו. טוב, קצת מבינים פירור.